שלום כולם, כאן יפה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי, הרבה זמן לא התראינו. היום אנחנו נדבר על בין השמיני לספטמבר ועד ה-18 לספטמבר. אנחנו מתקרבים אל יום שוויון הסתיו ב-22-23 לחודש. ממש, אני דלק לי פה ככה ברעש, אני יודע שאני מצלמת מחשב, נו באמת. ועל מה שקורה בשמיים בזמנים האלה. עדכון אישי, אני נמצאת בתקופה מאוד סוערת. לאחר המוות של אמא שלי, עם כל העניינים של הירושה, זה לוקח לי הרבה אנרגיה, הרבה כוח, ולכן אני לא תמיד פה איתכם. אני מקווה שמהיום אנחנו נוכל לעשות זה בצורה הרבה יותר קונסיסטנטית. אמן ואמן. אז מה יש לנו בשמיים? קודם כל, אני רוצה רגע לדבר על האנרגיה הכללית שאנחנו חוות וחווים בחודשים האחרונים, ובכלל, אם אני רוצה להסתכל על הכמה שנים האלה, אוקיי? באופן היסטורי, מבחינה אסטרולוגית, כל פעם שהמערך כוכבים הזה הופיע, אלה היו זמנים של שינויים אדירים לחברה האנושית. אם אתם שואלים על איזה כוכבים אני מדברת, אני מדברת על הכוכבים שהופיעו ב-2020, הצמידות של שבתאי ופלוטו, המרובע לאורנוס. כל פעם שהמצב הזה היה בשמיים בעבר, וזה במזלות האלה התרחש פעמיים באלף שנים האחרונות, אלה היו זמנים של שינויים אדירים לאנושות, זמנים של שדרוג מערכת היחסים בין השולט לנשלט, ושל שדרוג מערכת היחסים בתוך החברה האנושית. כל פעם הזמן הזה התחיל על ידי אסון טבע או מגפה, או שהאסון טבע הביא מגפה. לאחר מכן היה בלגן אדיר בכלכלה, בעקבות זאת, אותו בלגן אדיר בכלכלה הוביל לצורך בעדכון החוקים ולתסיסה חברתית, ולאחר מכן, בדרך כלל, 99% מהזמן התפתחה מלחמה גדולה ששינתה את הקווים על המפה, הורידה והעלתה מעצמות. בנות ובנים יקרים, החל מ-2020 אנחנו עוקבות אחרי התרחיש הזה, אחרי התסריט הזה, כמו שעון שוויצרי. כמו שעון שוויצרי. ממש כך. ואם הקונפליקט בין מערב למזרח, בין ארצות הברית, אוקראינה, נאטו, אירופה, לבין רוסיה, סין, צפון קוריאה ואיראן, לא ייפטר בדרך קסם בזמן הקרוב, וכנראה שהוא לא ייפטר, אנחנו עומדים לפני כניסה למערכה הרבה יותר ארוכה, הרבה יותר גלובלית, הרבה יותר אינטנסיבית בשנים הקרובות. כולנו צריכות להתפלל, ולא רק להתפלל, לעשות כל מה שאנחנו יכולות כדי שהתרחיש הזה לא יתקיים. לקוות שהאנושות הפעם יכולה לדלג על החלק הזה, שאנחנו לא מספיק מטומטמות ומטומטמים בשביל לעשות את זה שוב. באמת לפעול כמה שאפשר לאחווה, לשלום, לידידות, להבנה, לסליחה, גם בחיים האישיים שלנו, וכמובן, גם במובן הפוליטי. אז זה על הכמה שנים האלה. בואו נדבר רגע על הכמה חודשים האלה. הכמה חודשים האלה הם אינטנסיביים מאוד, טרנספורמטיביים מאוד. מבחינה כלכלית, רוב רובם של האנשים כרגע מיואשים, מתוסכלים, לא מרוויחים מספיק. כמובן שיש חלקים באוכלוסייה, יש כלכלה נפרדת שמרוויחה הרבה מאוד כסף. ישראל התפצלה לשתי חברות, חברה של עשירים וחברה של עניים, אין יותר מעמד ביניים פה. והדבר הזה צפוי להחריף. הדבר הזה צפוי להיות יותר ויותר קשה בשנה וחצי הקרובות. ולכן צריך לקחת צעדים כלכליים כדי להתכונן לזה, לחשוב מחוץ לקופסה, לעשות שינויים, לצמצם איפה שאפשר, לשנות מה שאפשר. הזמן הזה שבו אתם נתונים בתסכול, בייאוש, בין אם הוא כלכלי, בין אם הוא אחר, אני רוצה להגיד לכם, אתן ואתם לא לבד. תמיד בזמנים האלה האנשים הכי חלשים סבלו, והחברה כולה סבלה, ובעקבות זה הגיע עדכון בחוקים, בעקבות זה הגיע עדכון מערכת היחסים בין השולט לנשלט. אני רוצה להגיד על זה עוד משפט אחד. אותי באופן אישי זה מעליב.
כשאומרים לי שאני לא מספיק חכמה או מיודעת או מיודעת כדי לבחור חוקים בעצמי. אני היום בעזרת המכשיר הזה שמצלם אותי, שיש לו גם טביעת אצבע וקוראים לו פלאפון, המכשיר הסלולרי שלי יכולה להיכנס לאתר של הכנסת, לראות מה על סדר היום, להחליט באיזה חוקים אני רוצה להשפיע ולבחור, ומה שאני לא רוצה לבחור בו, אין לי זמן היום, אני אתן לאפליקציה של המפלגה שלי לבחור במקומי. אני לא צריכה לבחור אף גיבור או גיבורה, אף מושיע או מושיעה, אף נציג או נציגה שיבחרו בשבילי. אני יכולה לעשות את זה לבד. אני לא צריכה את הבחירות, אני לא צריכה את ההסדרים שלהם על הכספים שלי, אני לא צריכה את הלשכות שלהם, אני לא צריכה את הדוברים ואת הנהגים ואת הטבחים ואת המזכירות ואת הצוותים ואת האנשי ביטחון שלהם, את הנסיעות שלהם לחול. לא. אני רוצה לשחרר את כל הכסף הזה כדי שהוא יהיה לכולנו. תשאירו את הפקידות במקום. הפקידות שאחראית להגיד על מה שאחראית לעשות את מה שהריבון מחליט. והרי מי הוא הריבון אם לא אנחנו? אנחנו הגיבורים שחיכינו להם. אנחנו המושיעות להם ציפינו. אנחנו הגיבורים והגיבורות שצריכים להתעורר. ואין דרך אחרת להציל את העולם חוץ מלהבין שחלוקת ההון חייבת להשתנות. כל עוד 90% מההון נמצא בידי 10% מהאוכלוסייה, וגם בתוך ה-10% האלה, 90% מההון שם נמצא בידי ה-2% העליונים. עד שהדבר הזה לא ישתנה, שום דבר לא ישתנה, דבר ראשון. ודבר שני, דמוקרטיה אלקטורלית, שבה אנחנו בוחרים נציגים ונציגות, גוססת. יש משבר מנהיגות בכל העולם, אנחנו מבינים שהמנהיגים והמנהיגות שלנו הם בדיוק כמונו, שאנחנו יכולים להיות טובים כמוהם. לאט לאט אנחנו נעבור יותר לדמוקרטיה דיגיטלית, ישירה. אמן, בימינו. אז ככה, קצת פוליטיקה וחברה, והקשר שלה לאסטרולוגיה בימים האלה, ועכשיו אנחנו נרד ממש לשבוע. אנחנו מתחילות בעשירי לחודש, את סוף השבוע והשבוע שלאחר מכן, עם ירח מלא במזל דגים, במרובה למאדים, במשושל אורנוס, בצמוד לנפטון. אנרגיה מאוד מאוד חסרת כיוון, ומצד שני פורצת דרך, מצד שני לא מתפשרת, אימפולסיבית, אבל קצת חסרת כיוון, כפי שאמרתי. קצת יכולה לאבד לכל מיני כיוונים. חשוב לנצל את הזמן הזה דווקא ליצירתיות, לנושאים רוחניים. אין ספק שזה זמן מעולה דווקא לעבוד על הדברים שמפריעים לכם בדרך הרוחנית שלכם ושלכם. על כל אותם דברים שמאתגרים אתכם בדרך, שדורשים שינוי של פעולה, שינוי של הרגלים, שינוי של רצונות ומעבים או סדר עדיפויות, כדי שתפעלו בצורה יותר הרמונית עם הצד הרוחני שבכם, עם היקום, עם הטבע, עם הלב שלכם. לא משנה איך אתן מסתכלות על זה, זה זמן מצוין לעשות את האג'אסמנטים האלה. יותר מכך, השמש במשולש לאורנוס בשמיים בשבועיים הקרובים, והזמן הזה שבו השמש משולשת לאורנוס הוא הזמן בשנה שבו אנחנו יכולות להכניס שינויים לתוך החיים שלנו, שדרוגים, לעשות, לחדש את חיינו בצורה כלילה ובצורה פתוחה ובצורה מרחיבה. אז אני מאוד מאוד מעודד אתכם לעשות את זה. אז באמת יש לנו את הירח המלא הזה שנמצא שם בשמיים בעשירי לחודש. בחוץ מזה, מבחינה אנרגטית בשמיים, יש לנו, אנחנו יוצאים ממשולש בין מרקורי למאדים, שנתן הרבה כוח ועוז בשיחות ובתקשורת בינינו. אולי עוז וכוח גדולים מדי. בנוסף, מרקורי גם היה ויחזור להיות במולות ליופיטר, וכשמרקורי כוכב התקשורת במולות ליופיטר המרחיב והמגדיל והפותח, אנו עלולות לסבול משלשול ורבלי. אז לשים לב לאיך אנחנו אומרות דברים, כמה אנחנו אומרות אותם, למה אנחנו אומרות אותם, אם נכון להגיד אותם. דברים שהיו תקועים אצלנו בגרון או בבטן בפנים יוצאים עכשיו החוצה. חשוב שהם יצאו בצורה הנכונה. המולות הזאת ליופיטר תחזור מפני שמרקורי נכנס
לנסיגה, ותכף נדבר על זה גם כן. ב-16 לחודש, ונוס, כוכב מערכות היחסים, יהיה במרובה למאדים. זה זמן קצת קונפליקטואלי בתוך מערכות יחסים, או בעבודה שלנו, ביחסים שלנו עם כסף. הזכרתי את זה קודם לכן, שזה זמן קצת מתסכל מהבחינה הזאת. זה בהחלט זמן לעשות שינויים, זה בהחלט זמן לעשות פעולות, אבל לא אימפולסיביות, גחמתיות, בלי שחשבנו עליהן קודם, או על התוצאות שלהן. זה כן זמן שיכול להיות דווקא מעורר חשק ותשוקה בתוך מערכות יחסים. באותו יום, גם השמש נמצאת במולות לנפטון. כל פעם שהשמש נמצאת במולות לאיזשהו כוכב לכת, זה אומר שהוא נמצא בנקודה הקרובה ביותר לכדור הארץ באותה שנה. זה אומר שאנחנו נוכל לראות את נפטון בשמיים כל הלילה. וזה אומר גם שההשפעה שלו כרגע עלינו היא הגדולה ביותר. וההשפעה של נפטון היא מאוד רוחנית ואמנותית, ומקשרת אותנו אל כל התחומים האלה. אבל היא גם מאוד רגישה. אנחנו כולנו הופכים לספוגים רגשיים. כולנו הופכים להיות יותר פסיביים, יותר ליטרגיים, עייפים ועייפות, תשושים ותשושות. ועם הרגשה שאנחנו לא כל כך יודעים לאן הכל הולך, שיש ערפל מסביב, ואנחנו לא בטוחות שאנחנו חותרות לכיוון הנכון. אתן כן? קחו מטרונום פנימי, קחו את הקצב שלכם, קצב שלא יתיש אתכם, אבל גם לא ישאיר אתכם במקום, ותיקחו אחריות על המשותים שלכם, תבינו שאותם גלים וזרם שכרגע נושאים אתכם, גם יישאו אתכם לאן שצריך להגיע בסוף. כשאנחנו נכנסים ככה ל-17 לחודש, מצטרף לנו עוד פעם המרובה בין שבתאי ואורנוס, שכל כך מלווה אותנו בשנתיים האחרונות. זה סייקל בין שני הכוכבים הגדולים האלה, שהסתיים רק ב-2032, שהוא חלק מהשינויים הגדולים שהחברה האנושית עוברת כרגע. ואנחנו חוזרים לאיזשהו זמן יותר קונפליקטואלי מהבחינה הזאת, בין ה... החוקים הקיימים והחברה הקיימת והסדר הקיים, לבין הצורך האדיר לעדכן את החוקים האלה ולעדכן את מבנה החברה ולעדכן את מבנה ההיררכיה והמנהיגות. יש לנו פה שתי פרדיגמות, הישנה והחדשה, שמתחככות אחת בשנייה, ואנחנו בין אותם אבני ריחיים, לא יודעים לאן לפנות. רוצים את החדש מצד אחד, חייבים את הישן כדי לחיות בעולם החומרי מצד שני. וכמובן שזה משפיע עלינו גם מבחינה אישית, איפה שזה פוגש אתכם במפה האישית שלכם. ב-18 לחודש יש לנו את החזרה הזאת של מרקורי אל מול יופיטר בצורה מדויקת. אני מבקש להיזהר משלשול ורבלי. ב-18 לחודש גם השמש נהיית בהיבט משולש לפלוטו. זה זמן שמאפשר לנו לעשות שינויים גדולים במי שאנחנו, ביצירה שלנו, להבין טוב יותר מה גורם לי ולך להיות מאושרות. אז בואו נדבר רגע על נסיגת מרקורי. נסיגת מרקורי מתחילה ב-10 לחודש, והיא תימשך עד 3 שבועות, עד, בואו נגיד, השני באוקטובר. מרקורי יזוז בין המעלה השמינית של מזל מאזניים אחורה עד 24 מעלות בתולה. בשלושה שבועות האלה יש הרבה דעות קדומות על נסיגת מרקורי, שלא צריך לעשות כלום, צריך לשבת בבית, לסגור את הדלתות ובולשיט. להמשיך לעשות הכל, מה שצריך לעשות עושים, רק צריך להיות מודעות לכמה דברים. אחד, לוחות זמנים יכולים להתברבר, ולכן אנחנו צריכים לקחת יותר מרווח נשימה, אם צריך לנסוע לחול, צריך לתפוס רכבות, לקחת יותר זמן, כי יש שינויים כל הזמן בלוחות זמנים. זה גם אומר שינויים בפגישות, שינויים בתוכניות, שינויים בהסכמים, שינויים בחוזים, שינויים בהפעלה בשטח של דברים שתכננו קודם, וצריך להיות מאוד סובלניות וסובלניים בזמן הזה, להבין שזה זמן ברבור בעיקרון. כמו כן, אם אנחנו כן חותמות על חוזים, קונים רכב, נכנסים לבית, ואני רוצה להגיד לכם שגם אני וגם הורים שלי לאסטרולוגיה עושים את זה בנסיגת מרקורי, כל מה שצריך לעשות זה לבדוק את הפרטים הקטנים יותר בדקדוק. לא להימנע, אלא לבדוק את הפרטים יותר בדקדוק. הנסיגה הזאת תשפיע במיוחד על המזלות הקרדינליים, טלה, מאזניים, גדי וסרטן.
וגם על המזלות המשתנים, על בתולה, שזה המזל של מרקורי, ולכן זאת נסיגה עוצמתית במיוחד, דגים, תאומים וקשת. כמובן שאנחנו צריכות להסתכל במפה האישית שלנו ולראות איך זה משפיע עלינו ועל איזה כוכבים זה יושב וכן הלאה. אני רוצה לומר לכם שנפתחים קורסים חדשים גם למתחילים, גם למתקדמות, גם בזום, גם פנים אל פנים. כל הפרטים ליצירת קשר איתי להרשמה לקורסים נמצאים בסוף הסרטון, בשקופית. אני רוצה להודות לכולכם שצפיתם והקשבתם ושאתם כאן עושים את העבודה הקדושה שלכן ושלכם. כאן ניה פיילר, שנחיה הרבה ונשגשג. מתקו יאו יאסין. להתראות.